מערכת המשפט יוצאת לקרב על דעת הקהל. כך מדווח היום העיתון ידיעות אחרונות. נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות מבקשת למנות לראשונה יועץ תקשורת חיצוני שיסייע לשופטים בהתמודדות התקשורתית של מערך הדוברות שקיים ממילא. עורך הדין זיו מאור, עורך אתר מידה, לילה טוב. לילה טוב. אני שובר את הראש מהבוקר שקראתי ידיעות אחרונות, ועד לרגע זה, בשאלה המאוד פשוטה, בשביל מה בית המשפט העליון צריך יחסי ציבור? היחס הציבורי הטוב ביותר של בית המשפט, זה התוצאות של פסקי הדין שלו. תקן אותי אם אני טועה. בגללך, נועה. בגללך, בית המשפט בגללך, בגלל ערוץ 20, בגלל גלי ישראל, בגלל אתר מידה, בגלל שבשנים האחרונות, בפעם הראשונה, החיץ שהפריד בין בית המשפט, בין השופטים לבין דעת הקהל והביקורת הציבורית המאוד מאוד חזקה ונוקבת, שהייתה על פסקי דין בעייתיים, הרבה פעמים לא חוקיים, שנוגדים את רצון הציבור באופן אגרסיבי, עד לפני כמה זמן, הממסד התקשורתי הישן אפשר לשופטים לעצום עיניים, לא להכיר במה שקורה ובמה שהציבור חושב עליהם. עם ההתפתחות של התקשורת האלטרנטיבית, עם ההתפתחות של הרשתות החברתיות, הם פתאום ערים לביקורת הציבורית נגדם, okay. והם מרגישים צורך לפעול. אז מה אנחנו נראה? יחצנים ממשרדים גדולים, עתירי סכומים, באים אליי ואליך ומנסים לשכנע אותנו שמה שאנחנו חושבים על בית המשפט העליון זה לא בסדר? זה לא נכון? תראה, הטקטיקה של דוברות למוסד כמו בית משפט לא דומה ליחצן של מפעל שניצל תירס או נעלי בית. ברור, כי הוא לא מוכר מוצר. בסופו של דבר, בדרך הנכונה להדליף. אבל מה יחצן של בית משפט עליון יכול להדליף לתקשורת? הרי פסקי דין סגורים בחשפות, שופטים פותחים אותם אך ורק בבוקר הקראת הכרעות הדין, אין באמת יכולת, גם בתי משפט אגב רגילים, שמחזיקים מערך דוברות מסודר, ואני יכול להגיד לך שאני עבדתי שנים מול דוברי בתי משפט שהם מוכשרים בצורה בלתי רגילה, אגב ההכשרה שלהם חייבת להיות עורך דין, כך שיהיה מאוד מעניין לראות מה תהיה הכשרתו של היחצן, מה כבר הם יכולים למכור? אז קודם כל אני יכול לומר לך, בתור מי שבעבר היה דובר של גוף ממשלתי, הייתי דובר הרבנות הראשית לישראל, המתח בין הצורך לשמור על הרשת ממלכתית לבין הצורך המקצועי האמיתי להשיב באותה מטבע לגורמים פרטיים שאינם מחויבים לאותה רשת ממלכתית ונוקטים לפעמים לשון קשה, בוטה נגדך, המתח הזה תמיד תמיד קיים, והרצון והצורך לעגל פינות קיים, והוא אתגר מקצועי שכל הדוברים הממשלתיים עומדים בו, וכאשר גוף כמו בתי המשפט סוחר גוף פרטי חיצוני שאיננו כפוף בהכרח לכללי התקשיר, שאיננו כפוף לנורמות הממלכתיות חייבות את הדוברים של הרשויות הציבוריות, בעצם ככל הנראה המטרה היא למצוא את הדרך לעקוף את הרשת הממלכתית שהפיינה עד כה את העבודה של בתי המשפט. לגבי האמירה שלך ששופטים שומרים את פסקי הדין בחשפות, יש לי חדשות בשבילך, זה רחוק מאוד מלהיות המצב. בסופו של דבר בית המשפט נמצא, והפנים לאחרונה שהוא נמצא, במערכה פוליטית על העוצמה שלו, על גבולות הכוח שלו, היכולת שלו להתערב באופן אנטי דמוקרטי בהכרעות ערכיות במדינת ישראל, וכדי להצליח במערכה פוליטית הוא צריך לנסות לרכוש את לב הציבור. הכישלון שאני צופה ליחצן החדש, נעוץ בזה שהטקטיקה שנוקטים לעצמם יחצנים מסוג הזה, כפי שראינו את ליאור חורב עובד במשטרה, הוא לדבר אל ליבם של העיתונאים, לא לדבר אל ליבו של הציבור הרחב, שכבר איבד מזמן את האמון בתקשורת הממוסדת, שהיא לחם חוקו של היחצן מהסוג שנזכר כעת על ידי בית המשפט. טוב, בסופו של יום, מערכת יחסים בין עיתונאי לבין הגוף שהוא מסקר, היא נובעת בעליות וירידות, כשיש ביקורת מבקרים, ויש שיח מאוד מתלהם שמתנהל מאחורי הקלעים. כשהגוף המבוקר רוצה לתת לך סיפור ראשון, אז הוא נותן לך אותו מהצד, בלי שכולם ידעו שזה הוא. אתה יודע, אנחנו כעיתונאים יודעים לקרוא את הניואנסים שבין השורות, ופה באמת נשאלת השאלה, ואני ממשיך לשבור את הראש מעבר לשאלה, מה כבר בית המשפט העליון יכול למכור? האם זה מה, זה תדמיתם של שופטים, להראות אותם יותר אנושיים, יותר משפחתיים, כדי שמי שיתקבק אותם בפייסבוק, לחשוב פעמיים אם לחנות אותם בכינויים קשים, זה הסיפור. תראה, בגץ חוק ההסדרה שנדון שלשום בבית המשפט, העמיד את בית המשפט עצמו במצב חסר תקדים לראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, היה קמפיין שכולל שלטי חוצות ותקציבים לא מבוטלים, שכוון ישירות נגד שופטי העליון, זה מצב שלא היה בישראל לפני כן, והגיוני מאוד להניח שהמהלך הזה של סחירת יחצן הוא תגובה לקמפיין הזה שמכוון ספציפית. אגב, ככל הנראה, הקמפיין הזה לא מכוון לשנות את דעתם של שופטי בית המשפט, אלא הסלוגן, כפי שניתן, הוא משחק מחור, הכוונה היא לשלול את הלגיטימציה הציבורית הנמוכה ממילא של פסק הדין הצפוי שהוא שלילת חוק ההסדרה, בניגוד לאינטרס הציבורי או לדעת הקהל. טוב, האמת, אחלה תפקיד להיות יחצן של בית המשפט העליון. מקצוע מעניין. תודה רבה, זיו מאור. תודה רבה שבאת.